רבע כבר הלילה מול שוויץ, מסי והשחקנים כבר כאן על הדשא מתכוננים למשחק הסופר חשוב הזה של הארגנטינאים, כשיש כאן סביבנו מאות עיתונאים שהגיעו לסקר את האימון הזה. לא מעט ביקורת נשמעה על נבחרת ארגנטינה בעקבות מורכבת ובשלב הנוקאוט. עם המצרים בסופו של דבר זה עבד בענק, ארגנטינה הוכיחה אופי וחזרה בגדול למשחק הזה. חלק מהשאלות כאן היו ביקורתיות, האם הנבחרת בכלל יכולה להגיע שוב אל גמר המונדיאל כפי שעשתה מהשתיים האחרון. חזרה אל הבדולה. Politoa. נורווגיה, מה שצריך לעשות לא פשוט, הם מגיעים עם המון לחץ עליהם, כשמולם נבחרת גדולה, מנוסה יותר מהנבחרות האחרונות שהם נגדו נגדם, גם נבחרת וגם מצרים, שוויץ יריבה קשה יותר משתיהן, ומעניין יהיה לראות את הארגנטינאים יתמודדו עם האתגר הזה, כשכל הלחץ עליהן, מבחינתה של שוויץ, זו פעם ראשונה שהיא מגיעה לרבע הגמר אחרי 72 שנה, אמת של... Bueno, lo está dictando acá. Ahora después hablamos. Así que no sabes si motive. Quiero, abríese, ¿ves?